שלום וברוכים הבאים לעוד חפירה על עתים, והיום שתי עתיקות שאני הולך לתקן. אחת די נפוצה בעולם העתים הנובעים, יש לנו כאן GOS Parker Fountain Pen Lucky Curve. ספציפית אנחנו מדברים כאן על Jack Knife Safety. אני לא זוכר בדיוק שנים ודברים שהדברים האלה היו מיוצרים, אבל אנחנו מדברים על סדרה שנקראת Jack Knife. ספציפית למה זה safety, אני מתאר לעצמי בגלל זה לא safety pen, אלא הקטע של הלברגה, אני חושב, של של המכסה על הגוף. ויש לנו כאן סקיק שאני לא זוכר, אני חושב שאני חידשתי אותו אפילו, אבל הוא לא הבעיה כאן. הבעיה זה הפרשר בר, ואותו אנחנו נתקן אחרי שנבדוק מה שלמה באמת ולמה הוא בדיוק לא מתפקד. נראה שגם הוברק, יכול להיות שהוא פשוט לא קיים, אז אני אתקין לו אחד חדש. העד השני גם הוא את בטן פילר, גם הוא צריך כנראה פרשר בר חדש, אבל שימו לב מה יש לנו כאן. כן, זה בעברית קטאב. כמו שאתם רואים, יש כאן איזה סמל של, לא יודע, מפעל מעלה השן או משהו, אני לא בטוח. Made in Palestine. אני זוכר שצחיק אותי, אני לא הכרתי את זה עד שלא התחלתי ללכת למפגשי מועדון ולפגוש אנשים שרודפים אחרי כל מיני עתיקות מעניינות, וגיליתי שהיה ייצור של עתים בארץ. היה אפילו יותר ממותג אחד. חלקם אולי נקנו בחלקים מחול ורוכבו בארץ כדי לעקוף קצת את ענייני המכס. חלקם ממש ניסו לייצר ממש בארץ. וחלקם היו מיובאים מפולין וכל מקומות יותר זולים, ופשוט הדביקו עליהם שם אחר לשיווק. הרבה מהעתים האלה, כשמוצאים אותם, יש עליהם אפילו מדבקת מס מותרות. הרבה אנשים, אספנים, משאירים את זה, כי זה חלק מהגימיק של עתיקה שנמכרה בתקופה שציפורני זהב, בוא נראה אם זה אורגינלית, כן? כתוב כאן קטאב, אוזמיום, אירידיום פוינט, וכן הלאה, והוא ממש סטיף. אין בו שום גמישות משום סוג, תשכחו מזה. נראה לי שכבר או שהוא היה סוג של סטאב, או שהוא פשוט נשחק. אנחנו עוד נראה איך הוא כותב כשנגיע למצב שהוא כותב. אז בואו אני אוציא את זה רגע. אני לא מרגיש שיש כאן שום פרשר בר בפנים, אז אני אוסיף לו אחד. לשמחתי זה נפתח בהברגה, ולא צריך להתחיל לחמם את זה וכל מיני דברים מסוכנים אחרים. גם כאן נראה שסקיק הגומי שלם. אז אני, אותו אני כנראה לא אשפצר, הוא כבר לא לגמרי חדש, או אם די חדש. שכן, אני אשים עליו טלק מחודש, כי אם היה עליו טלק, הוא כבר איננו. אני רק אתאים לו כמובן פרשר בר חדש. מה אני יכול לספר לכם? כמו שאתם רואים, ציפורן זהב, גוף בהחלט צלולויד. צלולויד כנראה עטוף, לא קדוח. זאת אומרת, זה לא נעשה במחרטה, אלא היה איזשהו גוף בסיסי, ועליו עטפו את הצלולויד היותר יפה הזה. היו להם גם דגמים לאורך השנים עם משאבות כאלה, עם ליבר, והיו להם כמה ניסיונות לעתים עם בוכנה. אבל רוב מה שאני נתקלתי בו עד היום, אני לא יודע כמה מתוך זה יוצר ובאיזה שנים, זה בדרך כלל בטן פילרס. זה באמת מנגנון מאוד פשוט שהיה די נפוץ אז. בואו נספר לך מה אני יודע. חברת קטאב נוסדה על ידי שני אחים שברחו מאירופה. אנחנו מדברים על ולטר ואריק קורנפלד, שעלו מאוסטריה והקימו ברמת גן בסביבות 1938, הקימו מפעל קטן לייצור עתים, והחליטו שהם נותנים לו את השם קטאב, כי אם אתה קורא את זה בעברית לא מנוקד, זה יכול להיות כתב, במובן הפועל כתב בעבר, או כתב, שזה
יכול להיות מסמך, זה יכול להיות כתב יד, ובערבית כתב גם כן יכול להיות מסמך, יכול להיות הטייה בזמן עבר של הוא כתב, והם כיוונו את זה גם ליישוב הערבי, שהיה פי שתיים אז ערבים יהודים ב-38 בארץ, 38-39, למרות שאחוזים הרבה יותר גבוהים של אנלפבטים לעומת העולים היהודיים, אבל הם כיוונו את זה ככה שיהיה יותר מיועד לכל השוק שהיה אז בארץ, אז הם קראו לזה כתב. ומעיתים את זה גם עם בי, וגם כל הספנים הישראלים קוראים לזה כתב, וזהו המפעל, וזה העת. היה להם תקופה במלחמת העולם השנייה שהם הפסיקו לייצר, בגלל שלא היה להם חומרים בסיסיים לייצור. היה תקופה אפילו שאפשר היה למצוא ציפורנים מפלדה, כי לא הייתה ברירה אחרת, היה קשה להשיג זהב. אבל הם חזרו לייצר בסביבות 45, ועבדו עד 54. כמובן איפשהו באמצע התחלף ה-Made in Palestine, איפה זה הלך לאיבוד, להפך ל-Made in Israel, שזה קצת עוזר אולי למצוא את השנים הנכונות. היו להם דגמים טיפה יותר יציבים פיזית, והיו להם דגמים שהיו שבריריים יותר, נוזלים מדי פעם. אלה ששרדו עד היום, רובם היותר טובים, obviously. מה עוד אני יכול לספר לכם? והיה להם לקראת הסוף, בהתחלת שנות ה-50, זו תקופה שהם ניסו גם לייצר עטים כדוריים, שהתחילו לכבוש את השוק תחת מותג בשם מתדור. אם אני אמצא כמה תמונות, אני אשים כאן בצד, כי אני זוכר שהתפרסמו בקבוצה שלנו, של המועדון עטים. ומה אני יכול עוד להגיד לכם? היו עוד כמה, כאמור, בואו נחפש את זה ברשת. אני אתן לכם לינק למטה לאתר של ישראל בן סיני, שכבר לא איתנו בחיים, אבל הוא עשה אתר שזה אחד המקומות הבודדים שאפשר לקרוא את הסיפור של קאטה וההיסטוריה. והוא כותב כאן, יש חוץ ממני עוד שניים בארץ, רק שיודעים יותר ממני, והוא מצביע על שניים שכבר לא בחיים איתנו היום. בקיצור, אחד מהמותגים היה פליקן, שזה היה אמור להיות מין פליקן, ארזץ פליקן. בעמוד הזה אתם תמצאו את זה. קאטאב הוא הכי ידוע מכולם, וכאמור, השוק נחלש. וגם הרעיון של חברה קטנה בבעלות משפחתית לעומת חברות ממשלתיות במדינה צעירה ששאפה לסוציאליזם לא כל כך תפס. אז הנה אנחנו כאן, אנחנו הולכים לשים פרשור ברז לשני העתים האלה ולשחק איתם. מה עוד יש? הנה פרשור ברים סטנדרטיים, חלק אחד שלא לא קשור. ובכן, אם זה אורך הגוף וזה העומק שהוא נכנס, אז אנחנו צריכים בעצם שאורך הפרשר בר יהיה מהנקודה הזאת בערך, אני חושב שכאן הוא יושב בקצה התחתון, ויבלוט טיפה לכאן. אז אם אני יושב ומודד את זה, אני מדבר על 5, 6, 7 סנטימטר. בואו נראה מה יש לי כאן שהוא 7 סנטימטרים. בינגו אחד. על הניסיון הראשון. נחתוך את זה בעדינות, שאני לא ארוס לעצמי כאן את הציוד. אז יש לי כאן, כאמור, פרשר בר. כמו שאתם רואים, צד אחד הוא נשען בפנים, צד אחד יושב בתוך הכפתור, וכשלוחצים, זה אמור... רגע. איזה כיוון זה? צ'ק. אוקיי, כשלוחצים זה אמור להילחץ. אם אני אכניס אותו, זה יישב כאן מתחת וזה יבלוט החוצה. אז בואו נעשה את זה. אני סוגר לי את זה פה. בואו נעשה את זה פעם אחת ואז אני אעשה את זה גם עם טלק. ואז עם זה, אני נכנס מתחת לגומי. אוקיי. ונשאר לי בחוץ טיפה יותר מדי. זה יכול להיות שכאן אני אאלץ לעשות תוכנית קיצוצים. אני רואה שזה גם לא כל כך
נלחץ ויוצא בנוח. אני אצטרך אולי לשפשף טיפה את הכפתור הזה כדי שיעבור יותר חלק. בואו נראה מה עשינו בפנים, אם עשינו נזק או לא. אני אפשר נוציא את זה אולי. בואו נראה אם זה במקרה קרה את הגומי או איזה משהו, כי זה יהיה גמור. זה יהיה חמור. לא קרה את הגומי בשום מקום. אני חושב שאני הולך לנסות קצת לא רוצים מזה את החדות, כי זה באמת גס. זה אולי צריך לכופף טיפה אחרת. זהו, נראה לי שעכשיו מכנית הוא נותן את הפעולה היותר נכונה. אוקיי, אז עכשיו רק לשייף טיפה. יש לי כאן פס של 400, ואני רוצה להוריד מזה את הקצה אחד. אוקיי, הורדתי לו את השפיצים והקצוות והפינות, והייתי אומר שזה פחות או יותר בסדר. עכשיו רק שזה יעבור יותר טוב, אני חושב שגם הוא מגיע לו קצת שיוף צ'יק. וגם סתם שיהיה יותר בוהק. זה דווקא נראה לי עשו לו לאחרונה. לא יכולתי לשפר אותו יותר מדי. אבל הבעיה היא יותר כאן. אז אני החלטתי לעשות זה בצורה קצת יותר מכנית מאשר עם נייר. זה קצת ניקה אותו, זה לא הכלי האידיאלי לזה, אבל זה יעשה את העבודה. ועכשיו זה עובר כאן חלק, אז אנחנו צריכים לראות איך זה מבחינת עובד במצב לחיצה. נראה שצריך קצת לנקות כאן בכל זאת. אני הולך לעשות את זה בצורה עדינה. אם יש כאן איזה משהו איזשהו משקע שיגרום לזה לא לתפקד כמו שצריך, אני מקווה שהורדתי אותו. אני מקווה שזה משפר לזה את המכניקה טיפה. זה יורד ולא עולה. עכשיו זה נתקע שם. מה יהיה? או. ככה זה צריך היה להגיב. עכשיו נשאר לנו לבדוק רק האם זה שואב כמו שצריך וכותב. ובשביל זה אני אקח כאן בקבוקון של חום שוקולד שאיתו אני אעשה את הטסט הזה, כי אני לא מת על הצבע. אני רק הולך להסתכל מהצד לראות שאני רואה בועות. לא יודע אם יראו את זה במצלמה, אבל בוא נראה. אני לא רואה בועות, אני גם לא שומע בועות. ואם בועות אינן נראות, המוות פה מולך, או איך שהלך השיר ההוא. לא נראה שזה עשה את העבודה, אבל לפחות אם אנחנו כבר עם מנגנון פנימי רטוב כאן, אז אולי נראה איך זה כותב. Might as well. הוא אכן סטאבי. אפשר לראות שהוא עדיין מאוד רטוב. זה לא איך שהוא יכתוב ביום יום. אז טיפה נספוג כדי שנראה איך זה מדמה יותר נכון את השימוש היומיומי שלו. נגיד fine stub ממש.
שום פלקס כאמור. יש לו את ה-line variation הטבעי שלו מעצם היותו סטאב, אבל הוא נחמד מאוד. הייתי אולי מחליק אותו אם זה היה לשימושי האישי, אבל אם ככה הוא הגיע לידיים של ידידי אספן מהמועדון, מי אני שאני אגיד לו מה לעשות. עכשיו בואו נראה, אם אני לוחץ וזה אכן התמלא בדיו, אמור לצאת לי כאן טיפות. זה אפילו לא משתחרר. אם זה לא משתחרר, אז זה אומר שזה גם לא שאב. אז אני אנסה עוד פעם, למרות שהייתי שומע גם בועות אם זה היה קורה. מאוד מתסכל שהעט לא שקוף ואי אפשר לראות מה קורה בתוכו. אני לא רואה שום בועות. זה אומר שזה אכן בלתי עובד. אז מה שאנחנו יכולים לעשות כאן עכשיו זה פשוט לדאוג לזה שהצורה של הפרשר בר תהיה נכונה, כדי שהוא יבצע את פעולת השאיבה. אוקיי, לאחר אינספקציה יותר מקרוב, נראה שיש לי חור. שימו לב, זה הצליל של חור בסקיק. אז אני פשוט, יכול להיות שמה שהייתי צריך לעשות מראש זה להוריד אותו ולשים חדש. Let us do that. ירד נקי כמעט לגמרי. פשוט נשלף משם. טוב, הצלחתי לעשות לעצמי תאונת דיו, כי לא סגרתי בזמן את הבקבוקון. ואני חוכמולוג. בוא נראה. העת הזה, יש לו כאן פתמה. אז אנחנו מדברים על רבע, שזה 16 חלקי 64, אם אני לא טועה. לא, זה ה-16, זה ה-17. כי הפתמה מספר 17, אז השקית מספר 16. אנחנו נשים עליו שקית ואנחנו נחזור עליו יותר מאוחר. בואו נלך במקום זה אל הפארקר ג'ק נייף. הג'ק נייף הזה צריך גם כן איזשהו פרשר בר, ואני רואה שכאן יש לי 5, 6, 7, 8 סנטימטר. אם אכן, כן, 8 סנטימטר. ובשביל ה-8 סנטימטרים האלו אנחנו נצטרך למדוד מה לקחתי כאן. הו, 8 וקצת. זה אחד פוטנציאלי, זה הרבה יותר מדי קצר. אוקיי, אז נראה לי שאנחנו ניקח את האחד הזה ואם צריך נקצץ בו ללא רחם. סלחו לי אם אתם שומעים את רעש ההליקופטר כאן בחלון, אני גר די קרוב לשיבה. לצערי זה אומר שהמלחמה טבעה כנראה עוד איזשהו פצוע, או שבדיוק מחזירים לנו חטוף. אני מצלם את זה ב-30 לנובמבר, לא יודע מתי זה יגיע בסוף ליוטיוב. אני מקווה שכשיגיע ליוטיוב אנחנו כבר בלי חטופים בעזה. שאפילו לא צריך לקצוץ את זה. בוא נראה. לדעתי את זה אפשר פשוט להכניס ככה. אז כבר נתלק אותו. Stay. Don't go anywhere. כן, זה ממש באורך הנכון. I seem to think. בוא נראה. אם לחיצה עושה את העבודה, זה כבר נראה מבריק. עושה את העבודה אבל מאוד מרחוק, יכול להיות שנצטרך לקצור מכאן איזה מילימטר. בוא נראה שזה בטח לא נסגר מתחת למכסה. כן, זה לוחץ. אז אנחנו נצטרך לקצוץ פה טיפה.
שאלה אם לקצוץ מהצד הזה או הצד השני. הצד הזה מקופף, יותר קשה לקצוץ אותו. אני קוצץ ממש מילימטר. מה שהפלדה הזאת עמידה בפני קאטרים, אז בשביל זה יש לי מספרי פח. ונוריד ממנו גרדים. איך זה משכנע אותו לצאת ככה, אבל I suppose it works. אני שומע את האפקט של הפימפום, שזה טוב. וזאת הנקודה שבה זה יושב. אם אני עכשיו סוגר על זה את ההברגה, זה לא לוחץ על הפומפה. בואו נבדוק רק שבצד השני, אני לא פצעתי בטעות את הגומי, כי גם יש לזה סיכוי. אני נוציא את זה לגמרי, כי אני רואה שזה אחרת יכול לעשות נזק. כי אני רואה שזה יושב כאן, וזה נראה כאילו זה קצת קילף. אני מקווה שזה יהיה בסדר. זה מנגנון הרבה יותר יעיל ונחמד מהמנוף, אבל אני שונא אותו בנשמה, בגלל שכשמרכיבים אותו הוא עלול לקרוע את השקית גומי. ננסה לעשות את זה בצורה יותר עדינה ככה מהצד הזה, נגד כל ההוראות והעזרות. אולי ככה זה יושב במקום טיפה יותר טוב, פחות הרסני. אז צריך לשבת שם אחרי ההברגה. טוב, אין ברירה. צריך קודם להבריג ואז להושיב. אז בואו נטבול אותו. זה מגיע משהו יותר נחמד מהחום המשתפך. אז בואו נראה מה אני אשים לו. אני אסגור רק את הטלק. יש לי כאן חום אחר של ווטרמן. Just as good. ובוא נראה. אני שם אותו בפנים, אני מקווה שתצליחו לראות במצלמה. היו בועות? אני שמעתי משהו, אבל לא ראיתי בועות. אני רואה שאני לוחץ ויצאות טיפות. או, יפה. זה מה שקיוויתי לראות. יפה. עכשיו שהוא נקי, חזרה באוויר. או, זה בועות יפות. עכשיו יש לו אותו מלא, צורה נדיבה. ויש לי את הדיו סגור, שזה חשוב. יש לי את הטוסיק שלו מוברג למקום. ויש לי קצת נייר טואלט. מייבש לו את הפה. מטעויות, שגיאות ותקלות. יש לו קו אקסטרה פיין. מה זה אקסטרה פיין? זה אקסטרה אקסטרה פיין. מצד שני יש לו יופי של פלקס אם רוצים. אז כמו שאתם יכולים לראות, רטוב. בוא נראה, כשאני כותב איתו סתם ככה, אולטרה פיין, נדיב ביותר אפילו לאולטרה פיין. אני חושב שאני הולך לחפש לעצמי איזשהו ג'ק נייף סייפטי. תשמעו, זה בכתיבה רגילה בלי לחץ, עם מעט מאוד לחץ. יש לי כאן וינטג' פלקס מגניב ביותר. טוב, מסתבר שגם פארקר יודעים לעשות ציפורנים גמישים. אני בדרך כלל מוצא אותם בווטרמן יותר מעניינים, אבל זה ממש ממש מוצלח. אני קורא לזה מתוקן, אני אוכל להחזיר אותו מחר, וזה יחזור לבעלים המאושר. עכשיו נתאים מספר 16 לקטאב. כמו שאתם רואים, השקית המקורית של הקטאב קצרה בהרבה
מה שיש לנו כאן. אני רק רוצה לראות שאני לא מקצר אותה יותר מדי, יכול להיות שזאת הייתה קצרה מדי אפילו, וחבל שלא תהיה תחולת הדיו המתאימה. אז ככה, אם אני מסתכל על הבודי, וזה מתחיל כאן, אפשר לתת לה עוד כמה מילימטרים, לא צריך לחתוך את זה כל כך קרוב. אז אנחנו נחתוך אותו, נוסיף לו עוד איזה 3 מילימטר של קצת יותר דיו, זה לא הרבה אבל זה נחמד. עכשיו אני זורק את הישן. אוקיי, עכשיו יש לי כאן שקית חדשה, יש לי כאן את הפייה, נראה לי שכדאי לעשות לה בכל זאת טיפה ניקיון, נשאר שם איזשהו שאריות של השלק הקודם. נראה לי שזה טוב. שלק, יכול להיות שאני בסוף אקנה עוד בקבוקון כזה, אם אני לא אצליח לסנטז בעצמי כזה דבק בבית. אוקיי, אז זה היה הדבקת שלק מהיותר מהירות. אני הולך להתחיל להשתמש בצפיץ פלייר הזה מהיום. ניתן לזה להתייבש, נחזור אליו אחר כך. 3 days later. טוב, אחרי סבב אסונות שאני אשאיר אותם אוף סקרין, גם קצת דיו חום, גם כאן הרבה שאריות אבקה של, אני חושב, חלודה מהמכסה של הדיו הזה, פשוט נמאס לי לצלם ופשוט עבדתי בלי. אז בואו אני אגיד לכם מה עשיתי בסוף. משהו נכשל, אני לא יודע מה, בפרשר בר שהתחלתי להתקין כאן, והחלטתי פשוט שאני זורק אותו ומתחיל עם אחד אחר טיפה יותר ארוך ומקצר אותו, which I did, עובד עכשיו כמו שצריך, הטווח פעולה של הלחיצה עובד נכון, הוא חוזר בניגוד לקודם, הוא לוחץ את השקית, או לפחות ככה אני חושב, ואני הולך עכשיו לוודא את זה, ואני הולך לעשות את זה בעזרת שכחתי לנעול, אני רואה את החשיפה. אני הולך לעשות את זה בעזרת בלו בלק ישן של שייפר. ישן זה לדעתי הולך אחורה לשנות ה-80 אם לא יותר, מהשאריות מהחנות של משה הכהן. ואני האמת אני רואה כאן חתיכות צפות בתוך הדיו, אני חושב שאני לא הולך להשתמש בו, כנראה שזה השאריות מתכת שאני עכשיו הורדתי בהרבה עמל מהמכסה, אבל בכל זאת נשאר לי מספיק בשביל שיפול לדיו, ואת זה אני לא הולך להכניס לאף עת, אני פשוט זורק את זה לפח. ניקח דיו אחר. מה ניקח? יאללה, קח משהו מוזר ושונה, קורל, לא משתמש בו מספיק, שיהיה. הוא משהו כזה, תלוי כמה אבי עושים אותו, כמה עשיר, כאילו הדיו שמונח על הנייר, זה זז בין ורוד לפיץ', זה מין סוג כזה של מולטי שיידינג, ואני צריך להוריד כמובן את המכסה שיהיה לי כפתור, בוא נראה שהוא מבעבע. אני לא שומע אותו מברבע. I don't like this. בוא נראה אם זה בכל זאת שאהב משהו ואני רק מדמיין. וסתם לא שמעתי. אני, אם התמלא עכשיו אמור לנזול. ולא נוזל. אוקיי, אז אני צריך שוב להבחן את הבעיה. להבין מה אני עדיין לא עושה פה נכון. עם העת הזה. מסכן הקטאב, הוא אמור כבר היה לעבוד. הנה, אתם יכולים לראות כאן
חלק מהצבעים שלו, והחום הזה יכול להיות שזה פשוט שאריות של דיו שהיה בעת עד קודם. יכול להיות שהעץ סתום, והייתי צריך פשוט לשטוף אותו היטב לפני שהתחלתי את הסיפור. יודעים מה? עוד עיכוב קטן אם ככה בסאגה הזאת, אני פשוט התקע את הראש של ה... של הציפורן הזה בתוך נוזל ניקוי עטים, ונחזור עוד איזה חצי שעה. See you later. טוב, העת הזאת אתגרה אותי למדי, כשכבר הצלחתי לגרום לפרשר בר ללחוץ, ולא הבנתי למה הוא לא שואב, עד שפתחתי את זה מחדש וראיתי שפשוט הסק נשאר פחוס ולא שואב כלום. משמע סתום לי כאן הפיד והכל, אז נאלצתי פשוט לטבול אותו עמוק ב-20-30 דקות של נוזל ניקוי. לא רציתי יותר מדי שמה אני עוד איזה שפריץ או משהו יהרוס עוד יותר את הצלולויד, שכמו שאתם רואים כבר קיבל איזשהו שינוי צבע בגלל התעללות עבר של שכחו בו דיו או משהו כזה. וכיוון שזה סתום אז הורדתי את הסקיק, כי מה לעשות, צריך להדביק אותו מחדש. בלי שאני אוריד אותו לא יכולתי לתת כאן כמה דפיקות פטיש ולהוציא החוצה את הפיד. לקחתי את הפיד, את המדפס ואת הציפורן וזרקתי אותם לאמבטיה אולטרסונית, ולא ניקה את הכל, אבל אתם יכולים לראות שכאן היה פשוט שחור לגמרי למטה. כמובן מהפיד המשיך והמשיך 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 לצאת הרבה מאוד זבל, ואם אני אשאיר אותו שם יכול להיות שיצא אפילו עוד, אבל אני חושב שיש גבול התעלול. אחרי איזה 3-4 דקות באולטרסוני נראה לי מספיק, יוצא פחות ופחות, אבל עדיין אחרי ששטפתי אותו והכל, בבקשה, עדיין יצא שחור. וזה לא האבונית, זה נראה לי עוד ועוד שאריות של דיו עתיק. אבל את המטלית צורפים הזאת אני שלפתי בשביל לנקות יותר את הציפורן, שכמו שאתם רואים, אני מסתכל עליו, עשוי די בגסות, הפינות כאן ממש מרגישות חדות, נראה כאילו התעללו בו כבר בעבר עם איזה שהם פליירים או משהו. ועכשיו כשאני מסתכל כאן על הרגליים של ה... של הציפורן, אני יכול לראות שיש כאן איזשהו אי שוויון, אחת יותר נוטה פנימה למטה ואחת יותר עגולה מלמעלה. זאת אומרת שזה כבר עבר איזשהו ספרינג ואישור, אבל כל זה לא משנה, אם בסוף זה כותב, זה כותב. גם אם אני מסתכל על הפיד, האמת, אני חושב שאני רואה כאן איזשהו גוונון קטן כאן, זה לא ישר לגמרי, אבל אני לא בטוח. כל פעם החריצים ממש נראים כאילו עשו אותם עבודת יד, או שיפצרו אותם לאחר הייצור המקורי, או שהייצור המקורי היה תוצרת יד, אני לא יודע, אבל נראה מוזר. צד שני, חברה קטנה, בעלות משפחתית, יכול להיות שדברים היו נעשים אחרת אז. אז טוב, אז את זה אני פשוט אתפוס ואשפשף קצת לנקות אותו. אתם יכולים לראות את הצד שניקיתי טיפה יותר והצד שנקיתי טיפה פחות. אתם יכולים לראות עכשיו איך זה באמת הרבה יותר מבריק, מרגיש כמו זהב. ועדיין לא ניקיתי לגמרי, יש כאן בפינות, אבל זה החלק שיושב בתוך המדפס, אז פחות אכפת לי. שאכפת לי זה שהצד החיצוני ינצוץ. והנה עכשיו הביפור של הבפנים, ועוד מעט תראו אותו מבריק גם כאן. שהוא נקי, הוא עמום כזה, ולדעתי זה הרבה יותר יבריק אחר כך, ועל זה אני יותר אקפיד, כי כאן אמור לעבור הדיו. זה פגם עצוב, אבל טוב, זה מה יש בעת ישן. כדי לעשות את זה יותר יסודי, אני אשתמש כאן בפלייר חצי עגול כדי לתפוס את זה בלי לעקם יותר מדי.
אז הנה לכם, אוזמיום אירידיום פוינט קאטאב 14 קראט 585 מניפולד כתוב כאן. אוקיי, ומניפולד זה פשוט סוג הצורה כנראה. טוענים שהדואופולד של פארקר זה בגלל שיש לו צורת מניפולד. אני מקווה שניקיתי מספיק כאן מצד שני. זה יכול להיות שמראש זה לא חלק פני השטח שלו עד כדי כך, אבל זה בהחלט הרבה יותר נקי עכשיו, לפחות בחלק שבו עובר הדיו ונוגע בפיד. ובואו נראה איך אני מתאים אותו חזרה למקום. יושב הפיד או פידר, איך שתרצו לקרוא לו, ככה מתחת לציפורן. ציפורן יושב עליו. אם נצטרך לעשות לזה עוד סטינג, אני לא יודע. בוא נראה באמת האם הציפורן בכלל כרגע מאוזן. אני גם טיפה פתחתי את הרגליים באיזשהו שלב, כי חשבתי שאולי שם זה נחנק. אני רואה כאן שיש ביניהם רווח טוב עד הקצה, ואז הקצה צמוד מדי. אתם יכולים לראות איפה האור, הנה, איפה האור עובר ולא עובר. אידיאלית היה צריך להיות רווח עד הקצה, אם רוצים אותו מאוד שופע, אבל לא התבקשתי לעשות לו יותר מדי התאמות, אז אני פשוט שחררתי זה שזה יהיה טיפה יותר פתוח, ולא התעקשתי עד הסוף, כי אלה היו פשוט לחוצים הרבה יותר מדי ביחד, אז אני מקווה שיהיה טוב בסוף. אז אני מושיב עליו, עליה, אני מושיב על הציפורן את הפיד, או שמה את הפיד מתחת לציפורן, תלוי מאיזה כיוון אתם מסתכלים על זה. והנה יש לי כאן את החווק הזה, שגם ממנו יצא המון לכלוך. אבל המון, כמו שאומרים. איפה עידן אלתרמן כשצריך אותו. נראה לי שזה ממורכז ובסדר. עכשיו זה הרבה יותר קל, הייתי צריך עם פטיש, בום, טרח. עכשיו זה פשוט עובר דרך ומתיישב, אולי אפילו נשאיר אותו טיפה יותר שלוף, לא צריך להיות יותר מדי בפנים, שיוכלו לראות שזה 14 קראט. נשלוף עוד טיפה מילימטר, לא, נשאיר את זה כמו שזה היה, וזה נראה לי גובה מתאים, וזה נראה לי במרכז, ואינשאללה עכשיו הוא יעביר, באבוע יעביר כמו שרצינו את הדיו. כואב לי שהייתי צריך לפתוח כאן את ההדבקה, כי זה כבר היה דבוק ממש טוב, אבל נראה לי שהגומי בסדר ונוכל להדביק אותו פעם שנייה מחדש. אני רואה עכשיו שהפייה לא נגזרה קו ישר, שאני אתבייש לי, אז אולי אני אאשר אותו. הנה, כמו שאתם רואים, ככה נראה הגומי כשפתחתי קודם את העט. עכשיו אחרי שחתכתי אותו זה גם כן נדבק כאן קצת. לא יודע אם זה אמור. הנה עכשיו החיתוך יותר ישר, ובואו נראה שאנחנו מחברים אותו. Okay, אז אני לוקח את השלק, מקווה שבפעם האחרונה היום, ואני צובע בעדינות שלא לסתום את הפיד שעכשיו ניקיתי. אז אני צובע כאן מסביב שכבה קטנה של שלק. ועכשיו חזרה לגומיה, אותה אני מפסק כרגע, אין לי כוח לחפש פינצטה, וזה עבד לי די יפה עם שפיץ פלייר. אני פשוט בשיטה הרגילה אני מכניס צד אחד ואז צד שני. אני כרגע מסתכל על הידיים שלי ולא על המצלמה, אני מקווה שזה נשאר בפוקוס. אני מתנצל אם לא, כי אני לא רוצה לפשל כאן. אוקיי, נראה שזה גם בהצצה חוזרת יצא בפוקוס. זהו, דבוק הודבק יוסף. אני אחזיק את זה עוד איזה דקה כדי שזה לא יחליק במורד הפטמה, ואני אחזור אליכם כשיתייבש לי התמצק לי ההדבקה הזאת, ואנחנו נוכל להמשיך לשלבים הבאים. מקווה שבפעם האחרונה לערב לא בא לי עוד פעם לפתוח מצלמה ולספר לכם עדכונים, אבל זה המצב.
אז ככה, מצאתי לו הדבקה מחדש לסק, כימוח מחדש בטלק, עוד יותר ניקוי של של הכפתור, כי משהו עדיין היה גורם לו להיתקע. עכשיו אני מקווה שהוא לא ייתקע יותר. לא יודע, לפעמים אני תוקע את זה וזה מפמפם ומגיב לי מוזר, נתקע ולא משתחרר. אני כבר לא מצליח להבין מה הולך כאן. פשוט צריך למצוא כנראה את המקום הנכון להכניס את המוט הזה, את הפרשר בר מסביב לסקית. יש זוויות נכונות ולא נכונות, אני כבר מתייאש. מכשירים ישנים בכלל זה, הנה יש כאן פינה אחת שזה נכנס טוב, אבל אז זה לא נלחץ כמו שצריך. פשוט הלך לפינה אחרת וננסה לראות אם זה נדחס משם יותר טוב. מאוד מייאש. זה לא מובן מאליו הדבר הזה. זה נראה מגיב טוב. אוקיי. אז ננסה. נמלא אותו בבלו בלק של שייפר. בוא נראה שאנחנו רק בזווית שאתם רואים את הבועות כשיהיו בועות. יס! אני לא שומע יותר בועות. אני מכריז על העת הזה. צריך ממש ללחוץ חזק ואז צריך לשחרר את זה ידנית. אוי, כן, מנגנון מעצבן במיוחד. אבל זה מה יש. מחזיק הרבה מאוד שנים. בשוק אני מתכוון, לא בעתים. טוב, יש לי עכשיו עת מלא בבלו בלק, בלו בלק של סקריפ. גם כן, בקבוקים ישנים, אני לא יודע, משנות ה-80, אני לא יודע אם כבר אמרתי את זה, אני כבר לא זוכר מה אמרתי, אבל זה מה לא. זה הדף שאיתו פרסמתי את המחירה ברדיט. אוקיי, אני רואה שהוא פיין. אני משום מה היה לי את ההרגשה שהוא הולך להיות סטאבי יותר, אבל אני כנראה טועה. אני מצליח לעשות ממנו, לעשות לו סקוויז החוצה של טיפה ל... line variation, אבל זה לא מיועד לזה. הוא לא... לא, ממש לא. הוא מתחיל לחרוט את את הנייר. אני מרגיש שהצורת סטאב הזאת זה פשוט שהטיפינג כבר הלך לגמרי. אם אי פעם היה כאן טיפינג. זה פשוט אין... הנה. יכול להיות שאישרתי עכשיו את הרגליים כמו שצריך. רגע, ככה וככה. הנה, עכשיו הוא חזר להיות סטאבי ומאוד רטובי. נחמד מאוד. אז כל זה אני עושה לכם בלי פוקוס. כי אני לא מסתכל על המסך, כי השעה כבר 12 בלילה. אוקיי, אחרי כמה וכמה תקלות דיו וערב שמח ומעניין, העת הזה שכמעט שיגע אותי, פורק לגמרי, נוקה, הוחזר ועכשיו עובד. ייי, איזה כיף. אנחנו פשוט נסגור עליו את הזנב של הכפתור. רגע, לא יותר מדי. Just enough. ואני... למה זה נשמע כאילו מתחכך עכשיו משהו בתוך המכסה? I don't like the sound of that. הזה. איי ויי, יכול להיות שאני כן צריך לתקוע אותו יותר עמוק בתוך, את הפיד בתוך ה... איי ברוך, בוא נראה אם אני מצליח לעשות את זה בזהירות. זהו, נעצתי אותו יותר עמוק איפה שהוא היה לדעתי בהתחלת התהליך הזה. הוא עדיין עושה קולות חיכוך בתוך המכסה. הפינה האכולה הזאת, יכול להיות שזה הסיפור שחורק בתוך המכסה.
אבל אם זה מה יש, זה מה יש. אז לפחות אולי אפשר למשוך אותו חזרה טיפה החוצה, אם הוא מרעיש בכל מקרה כך או כך. כנראה שזהו. תקוע, תקוע, אבל הוא חזרה איכשהו היה כשקיבלתי אותו. אוקיי, הרי לכם את קטאב בין 80 שנה בערך, אי אפשר לדעת בלי להיות מומחה לעתים האלה. למה זה מפסיק לזרום לי פתאום? אז הצלחתי בכל זאת למשוך החוצה טיפה את הציפורן, כי הוא לא ישב תכון על הפיד, כיוונתי אותו מחדש. יש איזו נקודה שבה הציפורן מפסיק לשבת על הפיד, כי הם לא באותה צורה. זה די מטריד, יכול להיות שצריך לעשות setting לפיד, כדי שיהיה יותר צמוד לציפורן. אני לא לגמרי סגור שזה מה שבא לי לעשות בשעות כאלה של 12 בלילה. בואו נראה. עכשיו הרחקתי את הפיד יותר עמוק במורד הציפורן, ועכשיו אני חושב שהוא יותר צמוד. שאלה רק אם הדיו יגיע לציפורן. מגיע, שופע, אני לא רואה סקיפים, אני רואה שהוא סטאב יפה. הו! אוקיי, אז משהו מאוד מוזר כאן, אני הייתי צריך להרחיק את הפיד מאוד עמוק במורד הציפורן כדי שהוא יישב עליה פלח בגלל הצורה שלו, הגוונון המוזר שיש שם. אבל עכשיו הוא יותר צמוד באופן מוזר לציפורן, והרווח שבינתיים זה עושה את העבודה ומוליך את ה... אני צריך להחזיק אותו ישר. מוליך את הדיו לנייר, ואני מקשקש, מקשקש, מקשקש כדי לראות שהוא לא עושה סקיפינג ו... לא נגמר הדיו, ואני לא רואה שנגמר הדיו, הוא שופע ושופע. And I'm calling this done, and I'm calling myself happy. והדבר הבעייתי היחידי שאני רואה כאן זה שהוא עדיין עושה צלילים לא נעימים כשמבריגים אותו פנימה, אבל זה כבר לא משהו שאני יכול לטפל בו כל כך. גם כשהכנסתי את הציפורן יותר פנימה זה לא הפסיק. טוב, אם הוא יוצא, אני אקח את זה לטיפול הלאה ונסה לבדוק מה בדיוק קורה. אבל עד אז, להודעה חדשה, יש לי כאן את העת השני, שירתו בחור, ביחד מצטרף אל הג'ק נייף שלו, וזה הולך להימסר אליו. זהו, רבותיי, עתים ישנים, לפעמים זה תסכול, אבל יש לחלקם ערך היסטורי או ערך רגשי ששווה להשקיע בהם, וכמובן מדי פעם נופלים על ציפורן ממש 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 מגניבה, והיה שווה גם את זה. עד לפעם הבאה, אחל לכם להרים הרבה כוסיות דיו עם חברים, ובריאות ואריכות ימים, ושנדע ימי שלום.